טוב, צדיקים יקרים ומתוקים, אנחנו ממשיכים בברכת האילנות. ובכן, אמרנו לרפואת קודם כל רונית בת הדסה אסתר, רפאל אל בן מתי מטילדה, ואמילי מילי בת ניטה, ולעילו נשמת נאסר בן נשמת ויוסף ושלמה בן שמחה, ואליזה בת מזל. רבותיי יקרים, אמרנו שאדם שיוצא בחודש ניסן ורואה אילנות עם פרחים, מברך, ברוך אתה השם אלוקינו מלך העולם, שלא חיסר בעולם הוא כלום, וברא בו פעולות טובות, שלענות בהם בני אדם. זה הברכה, זה אמרנו אתמול. אמרנו שצריך לכוון היטב, יש תיקון ועילוי גדול לנשמות המגולגלות בעצי השדה ובעשבים, ויבקש כמובן עליהם רחמים, וישתדלו לברך ברכה זו בעשרה, כדי שיאמרו קדיש, לאחר מכן לעילוי נשמת הנפטרים. כן, כך כותב מרן החידה בעמוד י' בסעיף י"ב. רבותיי, עד כאן דיברנו אתמול. כעת עניין של זריזות המצווה. לכתחילה צריך לברך ברכת האילנות בראש חודש ניסן. ואם מכל מקום הוא לא הספיק מה לעשות היה במילואים, אני לא יודע איפה היה, כן? לא הספיק, ודאי שיברך עליהם בכל החודש. כן? ומה יעשה? לא הספיק גם בראש חודש, בכל החודש. הוא איש, אני אתן לכם דוגמה. היו ארבע צוות של משרד הביטחון, היו בחוץ לארץ, באוסטריה. סיפרו לי שלא יכלו, הם היו כל מיני דברים שהם היו צריכים לעשות, לא הספיקו. ומה יעשו? מסכנים, לא יכלו, וכולם זה צוות דתי, כשהם חזרו, מה לעשות? מה הבעיה? תברכו בחודש אייר. לא הספיק כל החודש, כל חודש ניסן, יברר בחודש אייר כמובן. נו, אז רואים שאפשר. עכשיו, אבל בתנאי. שכל שעדיין יש פרחים באילן, מותר לברך. אף אם גדלו חלק מהפירות. אם יש פרחים, מותר. אין פרחים, אי אפשר כבר. לגבי אילנות מאכל, רבותיי, לכתחילה יברך כשרואה שני אילנות. מכל מקום, אם אין לו אלא אילן אחד, יברך או לא יברך, ודאי שיברך. עכשיו, אם לא יספיק, רשאי לברך, אמרנו, סליחה, על אילן אחד. וצריך שיהיו אילנות מאכל ולא אילן סרק. תזכרו, אילן מאכל ולא אילן סרק. זה לכתחילה. אבל מה יעשה אדם עכשיו? כן? טעה ובירך על אילן סרק, לא ידעת ההלכה, בירך על אילן סרק, רק קצת פרחים על האילן, בירך. אמרו לו, תשמע, זה בכלל לא, אמר לו, אתה אסור לברך, אמרו לו, אמר להם, זה תפוח עץ, מה פתאום, זה אילן סרק, לא ידעתי, צריך לברך עוד פעם? לא. אם בירך אילנות סרק, לא יברך שוב על אילנות מאכל. כך כתב בחזון עבדיה, ברכות בעמוד תפנון זין. כל מי שרוצה להסתכל, יכול לראות. לגבי אילנות מורכבים, רבותיי, או אילנות של אורלה, לכתחילה לא יברך על אילנות מורכבים. מה זה אילנות מורכבים? יש עץ, עושים איזה חתך, לוקחים עץ אחר, שמים, עושים כל מיני דברים שאסור מהתורה. זה נגד רצון הבורא, כן? להרכיב אילנות. זה נגד רצון הבורא, רבותיי, תזכרו, כן? אם כבר אסור, אני לא נכנס לזה עכשיו להלכה, אבל לכתחילה לא יברך על אילנות מורכבים. תזכרו, הואיל וקיומם נגד רצון הבורא. אבל אילנות של אורלה, כן? מה זה אילנות של אורלה? ששתלו אותם באדמה, שהם היו צעירים, שנה ראשונה אורלה, שנה שנייה אורלה, שנה שנייה, שלישית אורלה. אחרי זה בברפית, וכבר זה לא נקרא אורלה. עושים חילול, לא חשוב, חמישית, וכולי וכולי, אבל שלוש שנים ראשונות, זה אורלה מותר או אסור? כעיקרון מאורלה אסור ליהנות מהפירות, אסור לאכול אותם, צריך לקבור את הפירות, וכולי, או לשורפם, אסור ליהנות מהם ממש. אבל גדול, פה מותר לברך על אורלה לכתחילה. לכן אילנות של אורלה, שיש בהם פרחים, מותר לכתחילה לברך עליהם. טוב, עד כאן, חזק וברוך.